אולי עם הרגליים באמת. באמת, אני חושבת שמשהו מעליתי. עכשיו אני חושבת... רגע! שנייה, אנחנו צריכים לשאול... תקשיבי, אנחנו טבחנו פה, אני צריך לעזור למצב הקודם. הנה, תעשי עוד פעם. לפני שעתה. עשינו כבר משהו, איך את עשית קודם? יותר משובח היה. תספקי, מה עשית שהסתבך? עשיתי ככה. חכי, אז לא, בואי נראה. אז שאתה תחזיר חזרה, עוד פעם. עכשיו, תנסי עכשיו לעשות עוד פעם, עוד... אתה תעשה את זה עכשיו אתה. בואי אליי. תעשה את זה אתה עכשיו. תבואי אליי. לא. לא, עכשיו נעשה את זה... תשימו את זה פעמיים, מה שעשית קודם, נעשה אולי עוד פעם, אבל הפוך. לא, הפוך עכשיו, הפוך. מה אם את תעשי אותו? יהיה קשר לצד השני. שנייה, לא, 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 מספיק, לא. פעם אחת, אני יודע מה קרה עכשיו. מה קרה עכשיו? מה קורה בקטע הזה? תשמחי את זה להיות. חכי, חכי. וואלה, כן, ייקח לו לינק להודו. כן. לא, יש תועדה מה... זה דבר נכון. אתה חוזר אותו מצב.